מי? אולי תתחיל לספר מאיפה אתה בחוץ לארץ. אני מרומניה. כן. יליד 1926. מאיזה אזור ברומניה? טרנסילבניה. כן. ומה... יש איזה. אולי תוכל לספר לנו קצת על מה שאתה זוכר. היה בזמנו, היה משטר של המלך, אחר כך הגיע עד המשטר של היטלר, קראו לו המשטר הירוק. כן. וליהודים לא היה יותר. כל מילה אמרו יהודים לפלסטינה. כן. ולפני שהתגייסתי הייתי צריך להתגייס לשירות חובה. רגע, בוא נחזור לילדות שלך. כן. באיזה עיר גרתם? איזה עיירה? אני אגיד לך, 4 יולי לא תדע. בסדר, זה גם טוב. במה אבא עסק? עבדתי ילד אז. במה אבא שלך עסק? אבא, היה סנדק. כן. היית קודם שלמה. כן. ואימא שלך מה עשתה? אימא עקרת בית. קראו לה, קראו טובה, פנינה ושבילית. זו הייתה עיירה, עיירה? כמו יישוב כזה. כן. עיירה מרכזית, כמו עיר הבירה. כמו עיר הבירה זה היה? כמו מרכז הנגב. אז היו מחולקים כמו אזור הדרום, אזור הצפון וזה. אז כמו שיש כאן הגליל, המערבי, היו חלק של טרנסילבניה המערבית. ואתם גרתם כאילו בבאר שבע של הטרנסילבניה. בדיוק, כמו עיר עתיקה ועיר עתיקה. כן. וכמה, מה היה היחס בין יהודים וגויים שם? הרוב היו יהודים? עד שהיה על השלטון הגרמני, כל היהודים היו להם מסחר, היה להם בתי חרושת, היה להם חנויות, בסוף הגיע השלטון, שמו יד על רכוש היהודים, והתחילו קצת הבעיות. רוב האנשים בעיירה שלך היו יהודים או גויים? ברור שרוב הם גויים. גויים? אבל היו קרוב ל-1,200 משפחות יהודיות. אתם משפחה דתית? שומר מסורת. שומר מסורת, אבא היה שומר מסורת. גם אני למדתי בישיבה. כן. אם אתה מכיר אותו, היה חנוך דוב זילברפאפ שהיה לו בית מדרג ברחוב דיזנגוף. אצלו עוד למדת ברומניה? נכון. בתור ילד? בתור ילד. באיזה גיל היית אז? עד גיל 13. עד גיל 13 למדת אצלו? נכון. ואחרי זה? אחר כך עברתי לישיבה. איפה? והוא הגיע ארצה. איפה הישיבה הייתה? הייתה ישיבה בלבייבדה, כמו שאמרתי לך. איפה שאני גרתי. כן. אחרי גיל 13. נכון, אחרי גיל 13 אני כבר לא פגשתי אותו עד גיל שהייתי קרוב ל-16 הגעתי ארצה. בגיל 16 הגעת ארצה? הגעתי ארצה דרך העלייה בלתי לגלית. הגעתי עם האקזודוס. איך... עברתי את הגבול, אז היו פעם. טרנסילבניה, יש מקומות שהגבול, יש עיר גבול בין הונגריה לטרנסילבניה, זה איפה שאני גרתי, ושם היה הג'וינט שהיה משכנע ילדים יתומים שנשארו מהמחנות ריכוזים בלי ההורים שנשלחו, אז שלפו אותנו עם עליית הנוער ארצה. אז היה קורן, אתה זוכר אותו? קורן שהיה פה מנהל מחלקת עלייה. כן, מה היה התפקיד שלו שם? שליח. שליח, מהארץ. טוב, אולי ננסה שוב לחזור עוד קצת אחורה. איך, אולי תנסה קצת לצייר את ה... החיים היהודיים בעיירה היו מורגנים. רוב המסחרים, אמרתי לך. מה עם בית כנסת, שוחט, חזן? יש בתי כנסת שהיו עם חזנות. היו כמה בתי כנסת? יש 3-4 פעול מימי מלחמת העולם השנייה, שמה יש שני בתי כנסת עתיקים. כן. קוראים לה הקהילה הנאולוגית. נאולוגית, מה זה?
זה יהודים מודרני, כמו שהרפורמי, כמו שאומרים להם. מאיפה הם באו היהודים? מאותו מקום, אבל הם הלכו לבית הכנסת, כמו שאמרתי לך, הלכו לבית הכנסת, הלכו לשם, כלומר חיים מודים, לא כל כך מסורתיים לפי קשר, כמו שצריך. מאיפה זה בא? זה יהודים שהם במקור גרמנים, יקים? לא. מהמקום. הם רומנים, ושם זה גם התפתח את התנועה הזאת. וגם כשהגיע המשטר הגרמני, שינו את שמם מהיהודי, שם יהודי, כמו שאני נגיד לך, קוראים לי קליין, אז הוא שינה את זה במקום קליין, נגיד ניקולסקו, כלומר שהוא ישמע יותר רומני מאשר יהודי. הבנת אותי? כן. ואז הגיע המשטר הנאצי לרומניה. בן כמה אתה היית אז? הייתי אמרתי לך, בן 10-11. כן. בתור ילד היית הולך לבתי כנסת? ואז כמה שם במקום היה התנועה הציונית של הפועל המזרחי. כן. במקום. התחלנו לבוא שם במגע עם שליחים מהארץ גם, משליחים שליחי הארץ, והכניסו, התחילו להכניס לנו שמקום שלנו לא פה. גם הרומנים שם כל הזמן היו, אנחנו למדנו בבית ספר, כמו שאמרתי, בחדר, אבל בבית ספר, לקרוא וכתוב, ודברים כאלו, היו צריכים הולכים לבית ספר של הנוצרים, שם מכיתות א' עד כיתה 7 היה חינוך חובה ללמוד בבית ספר חינוכי של הנוצרים. הבנת אותי? כמעט כיתה א', כמו שיש פה, יש בית ספר של חינוך חובה, עד לא יודע מה, ואז הוא הולך או למדרשה או למשהו אחר, עד זה. ואחר כך התחילו גם הילדים הנוצרים התחילו בין היהודים קצת לצחוק מהם, קוראים להם את התיות, והיו עושים מהם צחוק, היו אומרים להם יורקים יהודים מסריח, יהודים מלוכלך, דברים כאלו, עד שהגיע המשטר של, אמרתי לך, של, איך אומרים, המשטר הירוק, זה נקרא של ההיטלר. גרדה הירוקה, גרדה בקיר, בראשותו של מרשל יון אנטונסקו, אז היה השליט כמו שיש היום פה אצלנו הממשלה. באותה תקופה אתה אמרת שלמדת בחדר. נכון. ולמדת גם בבית ספר? כן, נכון. איך זה התחלק מבחינת היום? נגיד, היו קמים בשעה 5. היינו הולכים עד שעה 7:30 לחדר, לומדים תורה, מתפללים, ואחר כך עוברים לבית ספר, אין להם צוות ביוגרפיה בדיוק. ואחר כך, משם הלכנו, אחרי שקמדנו את החדר, התחילו לשלוח אותנו להיות בית ספר יותר גבוה, בישיבות, או לגימנסיות, או לתנועות, מגמות יותר מתקדמות. זה היה בגיל 13? 13 עד גיל 14, 15. כן. ו-15. וכל זה היה תוך כדי המלחמה. נכון. כן. עכשיו, לאחר שהגיעו, הגייסו, היו חוק שכל ילד שמגיע עד גיל 16 חייב להתייצב כמו שיש לו הבדיקות לשירות רפואיים עד גיל 16 חייבים להתייצב לבדיקות, לבדוק לשירות רפואיים שבעוד שנתיים הם הולכים להיות מגויסים לשירות חובה. כן. הבנת אותי? ואז נכנסתי ברוב מה שלא יקרה. היה המשטר ההיטלריסטי בשוק על השלטון הקומוניסטי. כן. מי נהפך לקומוניסטים? אלו שהיו הרוצחנים, ההיטלריסטים הכי גדולים, אתה מבין? שינו את זה כבר, זרקו את זה מאליהם והפכו למשטר קומוניסטי,
וכל דבר שאמרו, אמרתי, בשום פנים באופן, אני לשרת פה במדינה הזאת לא רוצה להיות. אבא, זכרונו לברכה, אמר לי פעם, יוסף, אתה תכניס אותי לבית סוהר, לא יודע מה, לקחתי ביום ראשון שם, כמו אצלנו שבת, לקחתי את הבגדים שלי, התלבשתי, אמרתי להם, אבא, אני הולך לקולנוע. משם הלכתי ולא חזרתי. התחלתי ללכת ברגל, איפה פעם בטרן, פעם עד שהגעתי לעיר שקוראים לה קלוז', זה מרכז הטרנסילבניה. ומשם יש לך 5 קילומטר גבול לעבור להונגריה. ממי, אתה הלכת עם עוד, עם עוד אנשים? לא, לבד. אני הלכת. ממי קיבלת את ההנחיה איך ללכת? אני לקחתי על עצמי ללכת מפה יותר. כלומר שלך, הייתי הולך שם לסניף שלנו, של בני עקיבא, התחילו לנו לדבר, תראו לנו את תודור אפטר, תראו לנו את יוסף טרומפלדור, תראו לנו את הקוגרס של באזל, הפנים, תראו את הצהרות בלפור, ואמרתי רבותיי, לאבא, אני בשום פנים באופן. היו קומוניסטים, קודם כל היהודים היו הקורבן הראשון. עלו השלטון הקומוניסטי שם, היהודים הראשונים. אז אמרתי, אם לשרת, אני בא לשרת במדינה שלי. הבנת אותי? אני רק רוצה להתעכב עוד על נקודה אחת. בבקשה. אתה... אתה יותר מאוחר היית חזן בירוחם. כן, אז אני רוצה לדעת איפה אתה למד את החזנות. אני לא הייתי חזן. בוא אני אגיד לך משהו. כל יהודי, כל קהילה, יש לה המסורת שלה. אנחנו מראשוני פה בירוחם. סלח לי, ואמרתי, בכל, תסלח לי, בכל העדות יש בית כנסת, יש מקום תפילה, יש לו הקהילה שלו. וראיתי כל אלו ש... איפה שהלכנו, תסלח לי. שיהיה בריא אל דוד, אל דוד אני ה-20, אני אמרתי, אני לא יודע מי אתה, אני לא יודע מי הוא, ברגע שאתה נכנס לבית הכנסת, אתה יהודי לא פחות ממנו. ושהגיע נא לבית הכנסת, הוא לא צירף את האנשים שלנו. אם היו 10, בתוך 10 היו 2 כמוני, הוא לא לקח אותם. כלומר, הוא עשה את... אמרתי, אחד לתמיד פה צריכה להיות גם לעדה שלנו. היות ואנחנו היינו הראשונים, לא לשום דבר, אבל לכל דבר, חס וחלילה, שלא נדע, הבעלות צריכה להיות בית כנסת, יש בר מצווה, צריך להיות בר מצווה בית כנסת, שיש הסקדה, יש חגים, יש שנה כיפור, שיהיה לכל... קבוצה שלו, שלא יגיעו אחד השני ויזרוק את עץ השני, יגיד אתה לא שלנו. הבנת אותי? מה שאבל רציתי לדעת, זה אם אתה למדת באיזשהו מקום את החזנות ואת השירה... אני לא חזן, תשמע אותי. אני לא חזן ששר במקהלה או לפי אתונים. אני למדתי בישיבה, כפי שאמרתי לך, עם הרבי הזה. הייתי הולך אצלו בשבתות, שמעתי אותו מתפלל לפי נוסח שלו, אחר כך היו אופים בסעודות, הלכתי איתו לחתונות, כל דברים, אז קצת קלטתי. מי שאין לו קצת זה, ומאז אני לקחתי על עצמי, אני ניהלתי פה את הבית כנסת. בוא אני אגיד לך משהו. אני אדבר איתך משהו, יש על העניין. כל יהודי הוא דתי, מסורת, עד לכיס שלו. היו אצלנו מנהג הוא, כל השנה שבראש השנה כיפור,
מביאים חזק. איפה זה אצלנו? פה בעית האשכנזית, תזכו. בירוחם. לא, בכל הארץ. כן. יש חזנים שסוחרים אולמות, הוא לוקח בשביל תפילת שחרית כך וכך כסף, בשביל מוסף הוא לוקח כך וכך כסף, עכשיו לפני החגים סוחרים אותו, נותנים לו מטעמה כך וכך, סכומים. עכשיו, אני, היה לי מקרה, תשלח לי, אמרתי לאום של עולם, אני לא צדיק, אבל כל השנה לא הכתבתי מי שלא יהיה. אבל שיבוא, ושנה להתקפול, שהוא יום כזה גדול, יום עדים, הוא יבקש מתמי כזה פרופי שיסטוב אותי בספר, שתונות, שהוא יותר גרוע ממני, אני לא רוצה אותו. חוץ מזה, אמרתי לו, רבותיי, חזן, שהוא חזן גדול, הוא לא מגיע לירוחם. אתה מיונתי. עכשיו, בשביל לסוף את הסכום הזה, שהוא דרש, הייתי צריך מבית לבית ללכת, אדוני, תנה, שכרתי חזן, צריך לשלם כך וכך כסף, כמה אתה צריך לתת, כמה אתה נותן, כמה אתה נותן. ובמה שהיו צריכים חוסר, הייתי פונה או למשרד הדתות במקום, הוא היה מבקש בשבילנו, פה הייתי הולך למועצה, אז היה אברמן פה, והייתי מתחיל להיות חסר כך וכך סכום כסף. אז אני ראיתי, תסלח לי בסוף, שאני הבאתי אותו, איזה חדם, שהוא עמד על סכום כך וכך. וזהו מנהג שחלק מהסכום שמבטיחים לו, נותנים לו ביד עד השנה. בסדר? ובערב כיפור, יש אצלנו בין מנחה לכל מצווה, יש לנו הצלחת. וכל מי שחייב גרוש, בא הוא ונותן. ובזה משלימים. רגע, גמרתי. כאן שטופות בסדר דימאס. וזה, כן, בסדר. האיש כאן, גרוס נצחני. והאיש כאן, בקיצור, מה אני אגיד לך? הגעתי לסוף שיותר חזנים אני פה לא יביא. במקום שההוא מתל אביב יבוא ויקח את כמה עשרות או מאות לירות, ושלנו אולי באיזה יום מן העניינים יהיה לנו בית כסף, נצטרך לקנות שולחנות, כיסאות, ארון קודש, אולי בכל זאת פעם נעשה. אז מה עשיתי? אמרתי מהיום והלאה, אין חזן. זה מי שרוצה חזן שהוא בא פעם בשנה, הוא לא בא לפני ראש השנה וכיפור ולא יבוא אחרי. אני ועוד אחד לקחתי על עצמי להתפלל, והכסף מה שהיו צריכים לתת לחזן, פתחנו חשבון בבנק, וכל יהודי, כמה שהוא רצה לתת אפילו שקל אחד, היה שווה אותו דבר כמו השני שמוצא מלו. אז לקחתי אני על עצמי לנהל את הבית כנסת הזה, שליח ציבור, גם גבאי, גם הכל. בקיצור, נגמר. אז עיקר המקרה שלא עלינו ולא עליך. אני התאלמנתי לפני 11 שנה. עזבתי את המקום כאן, באו אלו מתאלן. אני מדהים שכל השבוע הבית כסף שלי ריק. למה שבחורים האלו לא יישבו פה וינהלו את העסק? כן, בסוף הם רצו להיות יותר בלדתים ממני, רק שלא נפלו אותי ודרכו אותי אפילו. הנקודה הזאת שמעניין אותך. כן, עכשיו בוא נחזור רגע אל ה... נחזור אל העלייה. או יותר נכון, אל ההכנות לעלייה. בסדר. אמרת שהגעת אל העיר הגדולה. ברחתי, הגעתי.